שוב שלום לכם, חל קבוצת שלמה, חמישייה של עודד קטש כבר עולה על הפרקט, שפר באופן משמעותי את הממוצע שלו מהשנה שעברה, אז עמד לשלוש נקודות ושני אסיסטים למשחק. והנה ריצ'רד אוהל בתוך הצבע כבר נקודות ראשונות, איזה מוב. מה משותף? ויש סיפור טוב על ידידיה ושימון שהיום שמעתי אותו. אני אברר את הסיפור הזה במחצית, אבל בינתיים שתי שלשות רצופות. 7-5, פתיחה עם סקור יחסית גבוה, וזה למרות שהפועל תל אביב, מסע לזה של רוטפארט ועבירה של קמון קלארק, קולט קצת מעל ל-71 נקודות בממוצע, החטאה הראשונה שלו במשחק, וכשאני אומר שמח אני מתכוון לזה שכל שחקן שהיה לפרקט מבחינתו של עודד קטש קלה לפחות נקודה אחת. וואו, כמה אנרגיה את הבחור הזה, אה? ורסטיליות יוצא דופן, אבל גם קצת בעיות בקופסה, בזמן שאנטוני פישר. שלשה האחרונה מורידה את ההפרש ל-13 בלבד. כבר היה 22, אז נעריה בריצת 14-5. בלט מוציא לבטל שחודר פנימה, מוצא את מתן אור מהפינה, ועכשיו גם לכל שחקן של הפועל תל אביב שעלה לפרקט היום יש לפחות סל שדה אחד. קודם כל, שימון צריך לדעת שדידי רפפורט שדרג פה את ה-VIP, אז שיגיע למשחק הבא יש גם נקניקיות וגם מרגזות, לא רק רגילות. שזה אומר העשירי לעשירי. לא באותה שנה. כן, ברור. אבל בעשירי לעשירי. לך תנפח את הכדור. חגג את יום הולדתו 41. באמת מאז שלוש דקות בתוך המשחק הזה, והיא עושה את זה בגלל יכולת, יותר נכון בעזרת יכולת אדירה של ניב פרקוביץ', אבל עכשיו מתן האור עם שלושה. אולי אתה תוריד את ה... אולי אתה תחזיר להם את המס שהמדינה רוצה לקחת. אל תקדים את המאוחר, פרקוביץ' לקלארק, יאללה. קולע את הסל הזה, ועכשיו הטיימות של עודד קטש עם דקה ושנייה על השעון. עיבודים, חטיפות של נעריה שהייתה מאוד אקטיבית בהגנה. בכל מקרה, דקה לסיום, רוטפארט לבטל. 75-74 להפועל תל אביב. שתי הקבוצות אובר דה לימיט. באטל מכניס פנימה לאבנס, אותו תרגיל שנעריה עשתה, רק שהפעם הוא לא מוצלח. וניב ברקוביץ' עם 45 שניות לסיום. והכדור מול גיל אמיתי. נעריה יכולה לחזור להוביל, ברקוביץ' עם הלוב, שוב לקלארק, מוציא החוצה לאומל, שלוש, ספלאש! נעריה ביתרון 77-75, עודד קטש לוקח פסק זמן, ירדה להפסקה בפלוס 14, ועדיין היא במינוס 5 עכשיו, וזה הפרש השיא של נעריה היום, ובאטל, לא יספיק לעשות כלום מהכדור הזה, זהו זה, עירוני נעריה מפתיעה גם את הפועל תל אביב, ומנצחת 80-75,